צהריים טובים, אני מאוד שמחה שאני משתתפת בכנס חשוב כזה, מאוד חשוב לי שני משפטים של בטיח לגבי תוכנית גלגלים שמופעלת על ידי החברה למתנסים, זה לעודד את האנשים עם מוגבלות, יותר אנחנו מתמקדים באוכלוסייה עם המוגבלות הנסתרות, להשתלב בחיים העצמאיים בתוך הקהילה הרחבה. אז מה שקורה שאנחנו יחד עם המשתתפים ובהתחלה גם יחד עם נשות מקצוע שמלוות את התהליך, לוקחים אדם עם מגבלה, כל אחד קבוצות מסוימות שרוצים להיות חלק מהתוכנית, בונים תוכנית מותאמת על ידי אבחון, על ידי כל, יושבים עם כל אדם, רואים מה הצרכים שלו, מה הרצונות שלו, לאן הוא רוצה, איזה תהליך הוא רוצה לעבור, ולפי זה בונים את תוכנית ההכשרה המותאמת לו. חלק מהדברים הם דברים משותפים של הכשרה משותפת של כל קבוצה נניח של האנשים עם המגבלה השכלית, וחלק מזה זה גם תרגול בתוך השטח וגם ליווי שלהם על ידי המתנדבים שהאופיר מהבוקר הוא חלק מהמשתתפים שלנו באשדוד, וראיתם איך הוא עשה את המעבר המדהים, אבל זה לא קרה ככה ביום אחד, זה איזשהו תהליך מתמשך של גם הכשרה פרטנית, גם הכשרה קבוצתית, גם ליווי של מתנדב וגם עבודה עם משפחות כדי לשחרר, וגם אני אוסיף עוד משהו נוסף, שזה גם העבודה עם המסגרות ועם האלה שמלווים אותם בתוך המסגרות, גם לתת להם את האמונה שיאללה בוא נשחרר קצת, בוא ניתן קצת עצמאות, בוא כולנו ביחד כל אחד יוותר קצת בשביל שהאנשים האלה יוכלו לבחור לעצמם את המקום שהם רוצים להגיע אליו.